נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. לפני שבועיים עצרו עוד ילד, שזהו כולו בן 10 שנים. הוא היה יושב, יצא מבית ספר ולקח שתייה והוא שותה את השתייה. תפסו אותו ואמרו לו, אתמול אתה דחפת חייל, ולקחו אותו 4 שעות במעצר. הוא חתם על ערבות של 10,000 שקלים, ואבא שלו שילם 5,000 שקלים עד ששחררו אותו. בטור ברחוב שבו נמצאים חלק מבתי הספר של השכונה, באופן קבוע מג"ב מגיעים בבוקר, עומדים מחוץ לבתי הספר, ובגדול מחכים שיקרה משהו. הם יוצרים איזושהי פרובוקציה, בתקווה שאחד מהילדים יזרוק אבן, יגיד משהו לעברם שהם לא אוהבים, ואז הם מתחילים לראות גז מדמיע, רימוני הלם, כולל לתוך בתי ספר, היו כמה מקרים של אש חיה באוויר סביב בתי ספר. בגדול הם מחכים שתהיה להם איזשהו תירוץ להיכנס בתלמידים של בית ספר ולבצע מעצרים. אתה לא יכול להעלים אלימות ואלימות. אין כזה דבר. גם המומחים לביטחון מודיעים בכך, אנחנו לא רוצים זריקות אבנים, אבל מדובר על מאות ילדים שנעצרים, חווים חוויות טראומטיות ונפלטים ממערכת החינוך. בסופו של דבר, אלה שנפלטים ממערכת החינוך, הנזק הוא של כולנו, וזה נזק בלתי הפיך. ראש העירייה בא אלינו ובא מפקד מחוז ירושלים במשטרה, והם הבטיחו שיפתרו את הבעיה הזאת, ואף אחד מהם ניסה כאילו לפתור את הבעיה. החוק בישראל לוקח מעצרים של קטינים באופן מאוד רציני ומנסה לשקם אותם. לעתים מאוד רחוקות באמת עוצרים אנשים ללילה במעצר, בדרך כלל מנסים לחשוב על חלופות מעצר. במקרה של מזרח העיר אנחנו מדברים על מצב שונה לחלוטין. התשובה הראשונה זה מעצר, כולל הערכות מעצר של ילדים לאורך זמן, הם מפסידים כמובן גם לימודים על זה, בגרויות, דברים מהסוג הזה, כשברור מאוד שהמטרה היא שונה. המטרה של מעצר ילדים במערב העיר זה שיקום של הילד, והמטרה במזרח העיר זה ענישה של הילד. אצלנו לא חוקרים ילד בלי ליווי של אף אחד, זה נותן פחד לילד ונותן עדות שקירה אפילו כדי לצאת משם. אנחנו קוראים לראש העיר, שאנחנו יודעים שאכפת לו מהנושאים האלה, שכפי שהוא דרש 1,000 תקנים לשוטרים, שידאג גם לרווחה וידרוש את הפרויקט הזה של המעצר החלופי. לא ייתכן שילדים קטנים יהיו בתנאים בלתי אפשריים בבתי כלא. ההנחה המובלעת היא שבכוחו של הפרלמנט להוביל את העם שבחר בו לעבר עתיד טוב יותר. אבל מה אם המשטר שבמסגרתו פועל הפרלמנט אינו מקדם זכויות אדם, זכויות מיעוטים, שלום וביטחון? מה קורה כשההיגיון המרכזי של המשטר, שהפרלמנט הוא חלון הראווה שלו,
מושתת על רעיונות ופרקטיקות גזעניות ואלימות מרגע הולדתו ובכל מהלך שנות קיומו. המשטר הישראלי, שקם על חורבות העם הפלסטיני, מיוסד על הרעיון הציוני בגרסה בן גוריונית, לפיה רק יהודים הם בעלי זכויות מלאות במדינת ישראל, המדינה היהודית. גם בתוך הציבור היהודי מתקיים מדרג פריבילגיות, אבל האפליה בין יהודים ללא יהודים, בין אם הם אזרחים או נתינים תחת כיבוש צבאי, היא יסוד עיקרי של המשטר. האפליה והדיכוי הממוסד של הפלסטינים על ידי ישראל תואמת להגדרת פשע האפרטהייד בחוק הבינלאומי. משטר ממוסד של דיכוי שיטתי ושליטה של קבוצה גזעית אחת על אחרת. דומה שהגענו לרגע בו האזרחים עצמם, אפילו בעלי הפריבילגיה, היהודים, מכירים בכך ששלום אינו באופק של ישראל. מנהיגי הימין מכריזים על כך בגלוי כבר שנים ומציעים לנו לחיות במלחמה מתמדת. הכנסת אינה יכולה לשפר את המצב, אלא רק במקרה הטוב להאט את ההידרדרות לעבר המלחמה הבאה. אינני טוען שכל חברי הכנסת אינם שווים דבר או מושחתים, כפי שמקובל לטעון ברשלנות, אלא שהם נתונים בסד המשטר שההיגיון שלו מנוגד עקרונית לדמוקרטיה שוויונית ולשלום. מה שנחוץ לנו זו פוליטיקה אחרת, חוץ פרלמנטרית, התארגנות אזרחית לשינוי המשטר. קריאה זו אינה ביטוי לייאוש מהפוליטיקה או לחיפוש מקלט בברלין. להפך, היא מבקשת להראות דרך אחרת שיש בה תקווה. חישבו למשל על העצירה, גם אם זמנית, של תוכנית הגירוש של הבדואים, התוכנית הקרויה על שם פראוור. היא נעצרה בזכות התארגנות עממית מסיבית של הבדואים ותומכיהם, על אפה וחמתה של הרשות המחוקקת. הכנסת מקדמת חוקים שאת חלקם נאלץ בגץ לבטל בשל אי חוקיותם. האופוזיציה הפנימית לחקיקה הזו שולית ולמעשה משמשת עלי תאנה למשחק הפרלמנטרי שמציג דמוקרטיה פורמלית לכל היותר. דרושה לנו השתתפות פוליטית אחרת, מחוץ לפרלמנט הציוני, כזו שתשפיע על עיצוב המשטר, שתתנגד למהותו כדי להחליפו. השתתפות בבחירות מחזקת את המשטר הנוכחי, ופוליטיקה מתנגדת בזמנים כאלה צריכה להשפיע עליו, לא להיות חלק ממנו. ממוצע שעות העבודה של עובד חקלאות נע בין 11 ל-16 שעות ביום, 6 ימים בשבוע, כשהמשכורת ליום עבודה היא כ-120 שקלים בלבד. דיור זה בית. הזכות לדיור היא של כולנו, וחובת המדינה לספק לאזרחי הדיור. פוליטיקה ישראלית תקועה כבר כמעט דור, בין תפיסות שמתבצרות ורואות את הצד השני לא כמתחרים, אלא כאויבים. יהודים אינם לומדים ערבית, וערבים פחות ופחות שולטים בשפה העברית. מצב זה מייצר ניכור, חשדנות, סטיגמות, ובעיקר בורות שמגבירה שנאה ופחד. גז טבעי זול עד פי 4 מתחליפים אחרים. לכן שימוש מסיבי בגז טבעי יאפשר להוריד את עלויות החשמל, הייצור והתחבורה. התמונות הקשות שאנו רואים כשאנו מגיעים לרוב הכלביות ממחישות כי גם התנאים הבסיסיים ביותר שצריך לספק לכלבים אינם מתקיימים. עובדי השמירה במוסדות החינוך הם עובדי קבלן המועסקים על בסיס שעתי. בחגים הם מאבדים את הכנסתם דווקא כשהוצאות עולות. עברו כבר הבחירות לרשויות המקומיות, ואיפה העירייה? למה היא לא דואגת לדרי הרחוב במעל? אם מדינת ישראל החליטה להביא 22,000 עובדים מתאילנד לעבוד בישראל, היא מחויבת להגן על הזכויות שלהם. בתחום הדיור, השוק הפרטי אינו הפתרון, הוא הבעיה. 100,000 כלבים מוצאים כך את מותם מדי שנה בכלביות העירוניות. עמותת קו לעובד קוראת למדינה לקחת אחריות על העובדים הללו, שהעסקה הישירה שלהם היא הפתרון הראוי. בעלי החיים נמצאים סביבנו בכל אשר נפנה, אבל אנחנו לא רואים ולא שומעים אותם. במקרה הרע, הם הפכו עבורנו לקניין, לרכוש. במקרה היותר גרוע, הם הפכו שקופים. מיקרופון לדמוקרטיה, בטלוויזיה החברתית. בואו להשמיע את עמדתכם בנושא היום, אצלנו באולפן. חופש, שוויון וצדק חברתי הם ערכים שראוי להילחם עליהם. זה אינו כנס אקדמי, וטוב שכך.
הדמוקרטיה צריכה להתקיים ברחוב, בכיכרות ובקניונים. הקרן החדשה לישראל היא מהארגנים הבודדים שנאבקים על קיומו של שיח אזרחי, גם כשמושפעות מודעות שאינן נעימות לנו. הדמוקרטיה שייכת לכולם. לכן עמדנו על השתתפותן של כל המפלגות מימין ומשמאל בכנס הזה. מי שבחרו להחרים לא יצאו נגדנו, אלא נגד העיקרון של שיח ציבורי שוויוני ופתוח, שנועד לשכנע, לא לכפות. המושג ב-48 יהודית היה אזרחי ותרבותי, כמו איטלקי, כמו צרפתי, כמו כל אחד אחר. המושג יהודית ב-2015 הוא משהו אחר. הוא מושג לאומי-לאומני שעשה היתוך לחמישה גורמים. דת, טריטוריה, כוח, שפה וריבונות. ואי אפשר לפרק אותם. ומי שמדבר היום על יהודית, כאשר הוא מתעלם מן הרכיבים האלה, תומן את ראשו בחול. יהודית היום משמעה לאומיות מסוג, או לאומנות מסוג, שמעולם לא הייתה יהדות מוגדרת כמוה. ואז ניגשה אישה אחת למנחה, לסטיבן סאקר, אמרה לו, אתה יודע מה הבעיה שלנו בישראל? שואל אותה, מה הבעיה? הבעיה שלנו שיש לנו יותר מדי דמוקרטיה. הוא היה די עמום, ואני אז באותו רגע חשבתי לעצמי, חצי עולם נאבק על יותר דמוקרטיה. ופה יושב העם המקולקל והמפונק והמושחת הזה, ואומר שיש פחות מדי דמוקרטיה. במדינה, יותר מדי, סליחה. במדינה שבלאו הכי את מידת הדמוקרטיה שלה אפשר להטיל בספק גדול מאוד, וזה הוזכר בפאנלים הקודמים, אני לא רוצה לחזור על דברים שנאמרו, אבל באמת לחשוב שכל העם, ואני חושב שזה כל העם האותנטי, לא כולו כמובן, אבל חלקו, שחושב שיש כאן יותר מדי דמוקרטיה. שבא לידי ביטוי בחופש הביטוי. זאת אומרת, שבא כמובן לידי ביטוי בחופש הביטוי. אז בית המשפט לא רצה להיכנס לתוך עניין שיש לו פן פוליטי, ולא רצה לשלם את המחיר על הדבר הזה שבית המשפט אמור לשלם אצלנו בארץ, כי הציבור שופט אותו בעצם לפי השורה התחתונה, ולא לפי הנימוקים, ואם השורה התחתונה היא לפנות התנחלויות, אז זה בית משפט שמאלני. ומי נכנס לתוך המדורה הזאת ישר לשים עליו את התג הזה ולתקוף אותו? הימין, המערכת הפוליטית הימנית, זה בדיוק מה שהיא רוצה להשיג, כדי לפחד בכוח שלו. אמרתי דעתי האישית על פסילתה של חברת הכנסת חנין זועבי, ואמרתי שאני חושבת שכן, צריך לפסול את חנין זועבי ואת ברוך מרזל. ואמרתי את זה מתוך המקום שלצערי החברה היהודית הישראלית מסתכלת על החברה הערבית כמקשה אחת. לא משנה שיש לנו ימין, שיש לנו שמאל, שיש לנו מרכז, שאנחנו פלורליסטים בדעותינו, שיש בינינו חילונים, שיש בינינו דתיים, שיש בינינו נוצרים, שיש בינינו מוסלמים. בעיני היהודים אנחנו נתפסים כמקשה אחת, כערבים. ומגיעה חנין זועבי ועולה על במות ואומרת אמירות ויוצאת כנגד ערבים שמשרתים במשטרה ויוצאת כנגד ערבים שנמצאים בתקשורת ומתבטא כנגד ואומרת שאלו שרצחו את שלושת הילדים הם לא טרוריסטים והאנשים שמסתכלים עליי אומרים לי זה את אתם כולכם הערבים חושבים כמו חנין זועבי אני לא חושבת כמו חנין זועבי, אבל כאן גם התקשורת אשמה. כי איזה כיף להביא את הערבי לאולפן שייצג את כל הערבים. איזה כיף להביא בצוק איתן אך ורק ערבי אחד שידבר בשם כל הערבים. כי אין לערבים ימין, אין לערבים שמאל, אין לערבים מרכז, כי חנין זועבי מייצגת את כל הערבים, כי ג'מאל זחאלקה מייצגת את כל הערבים, כי לוסי אריש מייצגת את כל הערבים. לא, אנחנו לא מייצגים את כל הערבים, אנחנו חברה חיה, פועלת, פלורליסטית, אנחנו אנשים אינטליגנטים, אנחנו חיים ולומדים במדינה הזאת, ויש לנו הרבה מה להגיד, ואתם תשמעו את זה, ואתם תיתנו לנו גם את הבמה לשמוע את זה, ואם לא תיתנו, אנחנו ניקח אותה. יש מתח בין יהודית ודמוקרטית, בלי ספק, אבל המתח הזה לא מעיין את הביטוי הזה,
ולא אומר שאי אפשר לקיים אותו, אלא להפך. אני רוצה לחיות במתח הזה. אני רוצה להתמודד עם המתח הזה כל יום. אני רוצה להבטיח שבאמת ערבים בישראל ומיעוטים בישראל ירגישו שהם אזרחים שווי זכויות, ושבאמת לא יהיה מצב שבו הזיפות היחיד, הלא זיפות היחיד יהיה בכבישים. זה המאמץ העיקרי שלי כדי להבטיח שזאת מדינה יהודית דמוקרטית. אם המדינה הזאת היא לא יהודית, היא לא מעניינת אותי. היא לא מעניינת אותי. בשביל זה אנחנו כאן, בשביל לקיים את הדיון הזה. מי שלא משתתף בדיון הזה, הוא זה שמפקיר את הזירה. האבות המייסדים, כמו שאמר יוסי ביילין, קבעו כבר, המדינה הזאת היא מדינה יהודית ודמוקרטית, ולא אני אמרתי, אמר את זה רובי ריבלין, ואמרה זאת מנכ"לית של הקרן החדשה, ואמר את זה עכשיו יוסי ביילין. השילוב הזה הוא קשה, אבל הוא אפשרי. הוא אפשרי. השאלה היא איזה תוכן אנחנו נותנים ליהדות של המדינה. האם היא יהדות כופה, חקיקתית, אורתודוקסית, או שהיא יהדות שכמו שאחמד טיבי אמר, אני חותמת על כל מה שאחמד טיבי אמר, בעיניי זאת היהדות של המדינה. מדינה יהודית צריכה לדאוג לזה שמשפט אחד יהיה לגר ולאזרח. זאת היהדות של המדינה בעיניי, וזה השיח שאנחנו צריכים לעורר. תקשיבי לי טוב, לא יכול להיות מצב שאת כל הציבור שלי משווים לנאצים. אני נקרא יודו נאצים. אם אתם תרצו, אני אביא לכם כל כך הרבה דוגמאות. כל כך הרבה דוגמאות שקוראים לנו נאצים, פשיסטים, גזענים. גם ועד מתיישבי שומרון מכנה את השמאלנים נאצים. זה נפלא, זה נפלא. אני מגנה פה, אני חושב שהסרט, הסרטון של ועד יישובי שומרון לא מתאים, לא ראוי, כל מה שאת רוצה, בסדר? תגידי לי, עיתון הארץ שמשווה אותנו, אותנו, את המתנחלים, שאני יכול לצאת לכם כותרות, שמשווה את הימין, פעילות של הימין, שזה מזכיר את 39, שהוא אומר לי נאצי, מישהו קם פה לגנות? אני לא, אני חברים, חושב... חברים מהקוזקים הנגזלים. אני חושבת שבאופן... מישהו ממכם קם, קצת יושרה, קצת יושרה. יכול להיות שאני בן אדם אוטופי, אני לא יודעת. יכול להיות שאני בן אדם שרואה את הדברים בצורה ורודה. אני לא רוצה, אני קשה לי לשבת פה ולשמוע יהודים משתלחים אחד בשני, ועוד לחשוב שיש עתיד לערבים ויהודים במדינה הזאת. בגן הזה, הילדים מדברים בעברית ובערבית וחוגגים בו חגים של שלושת הדתות. הוא הוקם ביוזמת הורים יהודים וערבים ביפו, שביקשו כי ילדיהם ילמדו במסגרות משותפות, ללא מחיצות והפרדה. לאחר שנתיים של פעילות, עלה הצורך הטבעי במסגרת המשכית, הקמת בית ספר יהודי-ערבי. כמו עם הקמת הגנים, גם כאן נתקלו ההורים בהתנגדות העירייה. בעצם מה שאנחנו מבקשים זה דבר מאוד פשוט. אנחנו רוצים להמשיך עם ההצלחה שלנו, של גני הילדים הדו-לשוניים, ולפתוח בית ספר צומח שיממש את השאיפות שלנו לדו-קיום. אני חושבת שבית ספר דו-לשוני הוא הרבה הרבה יותר מאשר רק ללמוד את השפה. יש משהו ביכולת של ילדים לא להיות גזענים, שזה דבר נערץ ומקסים ושובה לב. אני חושבת שבאמת היכולת ללמוד את השפות אחד של השני, ומתוך מקום של כבוד והערכה ושוויון אמיתי. העירייה מצידה הציעה להורים להשתלב בבית ספר ממלכתי קיים, במקום להקים בית ספר דו-לשוני. בשלב זה, הפתרון לא התקבל בחיוב על ידי ההורים. הסיבה שאנחנו לא מעוניינים להירשם לבית ספר החלופי שאותו העירייה מציעה, מדובר בבית ספר במסלול עברי שבו המנהל לא מאפשר לערבים לדבר בערבית. לא, אנחנו רוצים לחנך את הילדים שלנו ללמוד גם את הערכים של היהודים וגם את הערכים שאנחנו לא רוצים לאבד את השפה שלנו, את הדת שלנו. מערכת עצמה היא מערכת שמעדיפה את העברית, שמעדיפה את היהודי, שמעדיפה את הסמלים היהודים, שנותנת כבוד לחגים היהודים. ואני חושבת שבאמת כילד ערבי ביפו לגדול בלי שהגן שלך והבית ספר שלך והמורה שלך מכבדת את הזהות שלך, את החגים שלך, את השפה שלך, זה חינוך לאפליה, זה חינוך לגזענות. כולנו עובדים בשביל הילדים שלנו, כולנו רוצים לחנך את הילדים שלנו. לכולנו יש אותם מטרות, לחנך את הילדים שלנו לעולם יותר טוב. והבית ספר הזה עונה על הדרישות שלנו. כעבור כמה ימים הגיעו הצדדים לפשרה.
העירייה התחייבה כי בכיתות הדו-לשוניות בבית הספר הממלכתי ילמדו שתי מורות, ערבייה ויהודיה, ושלוח החגים יכלול את כל החגים של היהודים והערבים. בעצם המחסום הזה שאתם רואים כאן, והגדר בעצם עוברת ככה, מכניסה בתוכה את אורנית, שערי תקווה, את אפרים ואלקנה, וגם כנראה את הזונתמה. זה בעצם יצר איזשהו חיץ בין היישוב, בין האנשים שגרים פה בתוך הכפר שלהם לבין מקורות הפרנסה שלהם, האדמות שלהם. כמו שקרה בעוד מקומות סביב גדר ההפרדה, הוגשו מאז שהיא קמה הרבה מאוד בגצים, בעיקר על רקע של זכויות אדם, ובמקרה הזה ב-2009 באמת התקבל בגץ שהורה להזיז את תוואי הגדר שיכלול יותר מהשטחים החקלאיים. התוואי הזה זה בעצם התוואי החדש, ה-200 מטר, שאנחנו רואים אותו שמגיע עד להתנחלויות. רק בתוך התוואי הזה היו 7,000 עצי זית שנעלמו ונעקרו. אנחנו יכולים לראות כאן ניסיונות שלא הצליחו, כי ככל הנראה לא השקעו אותם גם. אני יש לי, לסבתא שלי, איפה, בגבעה הזאת, איזה 4.5 דונם. يعني سيخ لجي بقول اكيد اليوم سيخ لجي انا لو خل لجي كيلو كيلي لو راك الناس كلوين كان بתוך جدرات جام حيوت كل زوزه של הגדר انا لا يتم يش بخال صرخ لاجيد اتزي אבל هي مخبيله ومشلشت اولى ات النزق السبيبتي لو نلكخو بخلال شيكولين سبيبتيين كنال مي شي ذكر كان مكدم ات المزرونات الايكولوجيين توبات الحيوت يخلوا لعور وגם כמובן الاشפה של זה גם על הצמחים הרביה שלהם بمצאות החיות. התוואי עבר כאן על מערת נטיפים עתיקה, היום כבר אי אפשר, היא לא קיימת יותר. אפשר לקחת ככה כדוגמות גם את המאבק שהיה אולי סביב כביש 6 ומאבקים אחרים סביבתיים שאנשים ככה עמדו על הרגליים האחוריות שלהם בשביל בכל זאת למצוא פתרונות, ונמצאו פתרונות שהם דואגים לא רק לאיזושהי פריזמה מאוד מסוימת של שיקולים. عدد سكان بروكيل 4500 نسمة تشافين بو بخفار 4000 ايش بروكيل بتعاني من مشكلة المياه المتدفقة من مستوطنة أريل كموت مايم شنو تنت لانو مكروت زي لو مسبكة لاناشيم شقارين بو بو نتنين 16 لتر لكل فلسطيني أخاد بشام لما تنخل نتنين 180 بكل شبوع كل بيت مكبل של 1000 لتر של מים וזהו. אם יגמור אותו ביום אחד, שישה ימים הוא חייב לסבול. אני יש לי שני אחים שבחורף הזה נכנס המים לחדרים של השינה והיה 20 סנטימה ביוב בתוך הבית. אז למה הצינור זה לא פתרון? المسافه كلها حتى تطلع من كفر الديك وتحل المشكله جزئيا المايم زي زورم للمايم بادמות ويش شام ميزه معيان كوريم له معيان الفوار شي مشتمشين بو אנשים بكفر الديك هيا بروجكت شي مع الجرمانيين شي نحن نعسيت الطيور الشفاهي الشفخيم وهيا وسام وتان هيا بلغان بين الرشود وبين الاسرائيليين قدام كل عمر شي زي شتخ سي بو اسرائيليين رقصوا شتي لها متاشلته على مع شتخ هذا בדיוק, והרשות לא קיבלה את זה, שזה בתוך הכפר, בתוך הכפרים הפלסטינים. אני יודע, ככה אמרו לי ברשות המים בישראל, שהציעו לסלפית להתחבר לצינור של אריאל ולקחת את הביוב של סלפית, שלא יבוא לפה, no. שיבוא לישראל, לשפדן, no. יחד עם אלקנה ויחד עם אריאל. השאלה שלי, א', מה אתם חושבים על זה? ואם אתם יכולים להגיד משהו שקשור לשיתופי פעולה. איך רוצים שאנחנו נשתתף בביוב ואנחנו לא רוצים את התנחלות? אז קודם כל, אנחנו לא רוצים את התנחלות, ואז לא יהיה ביוב, ואנחנו נטפל בביוב שלנו.
as a Palestinian, we haven't any problem regarding to the nature reserve area. This problem started from the beginning of 1987, that when they announced the Wadi as a nature reserve area. And how many farmers have land in Wadi Qana? Let's say it's more than 250 farmers. They own the land here. And now there is a lot of farmers who left the Wadi because a lot of the problems that we says. And 29th of May 2013 says that the olive trees less than 2 years must be uprooting, more than 2 years must be stayed. The protector of nature reserve area and the policemen and the soldiers, they are coming and they start painting the olive trees that may, they must be uprooting. עקרו לי לפני חודש, חודשיים, משהו כזה, זה 100 שתילים של עץ, זית, שכמעט ונתן פרי. אחרי 6 שנים, 7 שנים כמעט, ששתלתי. ולפני כן, היום מתנחלים, שהיו מחבלים לי במערכת השקיה, במשיבות של המים, ואחרי זה התחילו המנהל להגביל אותנו בתנועה, בעיבוד של האדמה, וזה אנחנו חיים בקושי פה. There are many environmental activists that will say that an environmental reserve, a nature reserve, is an area that people are not allowed to live in. Okay. And you say something else. We are, as a Palestinian, we are protecting the nature reserve area before the Israelis' time, and now we still protect it, but they didn't. They are cutting the wild trees and building stones and building their concrete houses. من بعد ما اعلنوها محميه طبيعيه صار فيها 11 مستوطنه. عمانوئيل، نوف كانا، نبي مناحم، كرنيه شمرون بكت موجوده، معالي شمرون، بنات شمرون، المتان، نوفيم، ياكير، حبات ياير. هذول كلهم بعد ما اعلنوها محميه طبيعيه. It's forbidden for us in the private lands between the nature reserve area to plant the trees and to plant the vegetables. It's forbidden for us, but for them it's okay to change what they want. Actually, there is one law for the Israelis and another law for the Palestinians. Even though that Yakir houses is in the natural reserve area and other buildings here. תודה רבה שבאתם והגעתם ואנחנו מרגישים ש... יש באמת אנשים שמביאים סולידריות, משהו כזה. משהו כזה. סרוג פלסטיני כבן 30, רק מירי חיילי צה"ל שוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים ואין בהם שום גזענות שאומרים לא ביישוב שלנו.